כמעט כמו שאני הייתי, ואת חיה המון שנים עם הרגשה שאין לך שום שליטה במתוקים ובצקים, שכאילו במקום שאת שולטת באוכל, את מחליטה מה תאכלי, בעצם האוכל שולט עלייך. במקרים כאלה צריך להגיע לשורש הבעיה. ושורש הבעיה הוא בשני דברים. זה לא כוח הרצון. זאת לא אשמתך. זה לא בגלל שאת תפוקה, זה אפילו לא סביר להניח רצון להרס עצמי. כי אם את כמו שאני הייתי, ואת כבר עשית המון המון תוכניות ודיאטות, אז זה ברור שאת רוצה להיטיב לעצמך, את רוצה לבנות את עצמך, לא להרוס את עצמך, את רוצה בריאות. העניין הוא כזה, שני הדברים שהם מקור הראשון לבעיה, זה לא שאין דברים אחרים מעבר לזה, אבל זה המקור הראשון לבעיה, זה שני הגורמים האלה. הגורם הראשון זה החוסר איזון הביוכימי במוח. המאכלים האלה, אני קוראת להם אבמים, כי הם לא מהטבע, עיבוד בצק מתוק. כל המאכלים האלה בעצם הם פועלים על המוח בדומה לחומרים ממכרים אחרים. אלכוהול, סמים, סיגריות. יש אנשים שיכולים להרים כוסית לחיים וגומרים עניין. ויש אנשים שהופכים להיות אלכוהוליסטים. ויש אנשים באמצע. שאולי הם אוהבים לשתות קצת יותר מדי וזה כבר מזיק להם לבריאות. אותו דבר עם המאכלים האלה, עם העיבוד הבצק והמתוק. יש אנשים שיכולים פרוסת עוגה קטנה ולסגור עניין, אבל בואו נסתכל על הסטטיסטיקות, זה לא הרוב. רוב האנשים אולי לא מכורים קשים, כן? שאני הייתי כזאת, הייתי מכורה קשה לסוכר, אבל אולי הרבה מאוד אנשים אוכלים יותר, ממה שנכון להם, ממה שהם צריכים. אבל ברגע שזה מרגיש שהחשקים האלה כבר שולטים עלייך, במקום שאת שולטת עליהם, יש כנראה איזשהו חוסר איזון ביוכימי במוח. ואז מה שקורה זה שבמקום שהמתוקים והבצקים האלה סוגרים את הפינה, הם פותחים בור ענק של עוד חשק, של מה שאני קוראת לזה כמיהה, שבעצם מה שקורה אז זה שכאילו החלק האוטומטי של המוח איפה שמתפתחת ההתמכרות משתלטת על הכוח הרצון. ואז נגזלת מאיתנו הבחירה לאכול בריא. זה ממש כאילו דלת ברירה. כי זה עניין הישרדותי. זה אני מסבירה מאוד מאוד לעומק בתוכנית שלי. אז הגורם הראשון הוא גורם ביוכימי. זה בא לפני ההורמונים, לפני השובע והרעב, לפני העניין הזה שעושים ספורט או לא עושים ספורט, לפני כוח הרצון, לפני הידע. אפשר להיות פרופסור בתזונה, תאמינו לי, היו לי אנשים אצלי בתוכנית שנגמלו מההתמכרות לסוכר, שהם היו אנשים מאוד מאוד חכמים עם המון יכולות. זה לא קשור לזה, כי הביוכימיה של המוח, מה שצריך להחלים, או אני קוראת לזה להשתקם, השיקום הביוכימי שצריך לקרות, קורה בחלקים האוטומטיים של המוח. לא איפה שיש היגיון וידע וכוח רצון וכל הדברים האלה. אז זה באמת עניין ביוכימי, אבל זה רק חצי מהסיפור. החלק השני של הסיפור זה מערכת יחסים עם האוכל. אני פעם שמעתי מישהי, מולי קרמל קוראים לה, היא כתבה ספר גם נפלא של להיפרד מהסוכר. והיא אומרת שיש שתי מערכות יחסים שאין לנו ברירה, אנחנו חייבים לנהל אותם, אנחנו לא יכולים לברוח מהם. אחד זה מערכת היחסים עם עצמנו, והשני זה מערכת יחסים עם האוכל. וכשיש מערכת יחסים עם אוכל לא בריאה, השיקום הביוכימי שעושים, זאת אומרת החלק הפיזי הוא לא מספיק. ואז עושים גמילה מסוכר ועושים עוד פעם גמילה מסוכר ועוד פעם תוכנית לגמילה מסוכר וזה לא מחזיק מעמד. כי לא שינינו את מערכת היחסים עם האוכל. זה הצד החלק הרגשי בסיפור הזה. אז זה גם ביוכימי וגם רגשי. מי שבאמת באמת רוצה לעשות שינוי אמיתי לכל החיים, זה חייב לבוא משני המקומות האלה. חייבים לטפל במקור, בשני המקורות, לא רק אחד מהם.
לכן גם יש הרבה אנשים שיש להם בעיה של התמכרות שעושים המון המון תוכניות של אכילה רגשית וזה לא עוזר, כי הם מנסים ללמוד לאכול את הכל במידה במקום להתייחס לאיזון הביוכימי של המוח. אז חייבים את שניהם במקביל, באותו זמן, באותו עת. וזה גם צריך להבין שזה פרויקט של החיים. זה לא משהו שאנחנו צריכים ללמוד לחיות עם זה במקום להילחם בזה לתמיד. אז אם את היית רוצה לעבור תהליך כזה במחיר סביר, בקצב שלך, מתי שאת רוצה, שישמר לך לתמיד, אולי את רוצה להתחיל רק אחרי, את יודעת, עכשיו הדברים קצת קשים, אולי זה לא הזמן עכשיו, תרכשי עכשיו ותעשי את זה מתי שאת רוצה. הקורס הדיגיטלי שלי, ציפי לבנה, אחות יועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, זה נקרא משקל בריא וראש חופשי, והקישור לרכישה, גם לעוד מידע על הקורס וגם לרכישה, נמצא כאן בקישור. להתראות. Thank you.